הזיכרון הראשון שלי מאוכל הוא בגיל 9. אבא שלי שלח אותי לקטוף חצילים במושב, ונעקצתי מהגבעול שלהם. משם התחלתי להבין שלכל חומר גלם יש את הצורה שלו ודרך החיים הייחודית. וכדי להוציא ממנו את המיטב צריך ללמוד אותו, על איזה אדמה הוא גדל, מתי ואיך הוא מגיע לשיא הטעם שלו. אוכל זה זיכרון. אנחנו התרגלנו לטעמים מאוד חזקים ומספקים של חומרי גלם מן החי. כשאנחנו חושבים על אוכל טבעוני, אנחנו שוכחים שזאת אומנות יחסית צעירה בעולם. אני כאן להראות לכם שאין גבול בטעמים בבישול טבעוני. צריך ללמוד טכניקה טובה ונכונה ולהתאמן עליה. אחרי שיש לכם טכניקה וידע איך כל חומר גלם גדל ואיך הוא מתנהג בבישול, אתם יכולים להביא את הסיפור שלכם לצלחת ולהתחיל ליצור. בסוף זה רגע כזה שאחרי שלמדת הכל ותרגלת, אתה משחרר הכל, שם ירק אחד שבושל מושלם, רוטב טוב, קצת שמן זית, מלח פלפל ובום. הכל מתחבר לך בפה ובמוח ומעיף אותך במין שקט עוצמתי שכזה. אני עומר טל, אני שף שמגיע ממסעדות ומטבחים מקצועיים בארץ ובעולם. ואחרי 20 שנה בעולם המסעדנות אני מזמין אתכם לקורס הייחודי שלי, מטבח שף טבעוני. אני רוצה ללמד אתכם להכין את הטורטליני המושלם, הפירה והמיונז המושלמים, רק בטבעוני. בואו להכיר טכניקות קלאסיות ומקצועיות להכין אוכל טבעוני פיין דיינינג טעים ויצירתי.